התבלבלתי, זה חלק של 3, כי אמרתי לכם שאני אחזור לכם בחלק 1. אז חלק 3, תקשיבו שאני משחקת רק ברובלוקס כל הלילה, אז אני יוצאת מהרובלוקס. אז תקשיבו, הנה זה הבייס הכי מטורף בעולם. אז תקשיבו, אני רוצה לעשות איתכם חלוקה. אוקיי, הסכים. אם אתם רואים אותי, זה לא באמת הסקין שלי, ככה אני, כמו שאתם רואים אותי בחלק 1. אז תשאלו אותי אם אני ישראלים, אז ביוש. טוב, תקשיבו, נהיה לי כאב ראש באמת. אז זה ביוש, חברימוש. אני לא יודעת אם אני ככה. אבל הבטחנו עד יום 100, אבל אני לא אוכל לבד. ביי ביי, חברים. אוי, אני בשוק שיצאתי מהמשחק. ביי.